בסרטון זה נדמה את אלגוריתם NRU בעזרת עוגיות שוקולד צ'יפס. נשתמש בשני שדות. הראשון הוא R, Referenced, אשר מייצג את העוגיה. מצב שבו R שווה ל-1 זהו מצב שישנה עוגיה. כאשר R שווה ל-0 אין עוגיה. השדה השני הוא M, Modified, אשר מייצג את השוקולד צ'יפס. מצב שבו M שווה ל-1 זהו מצב שיש שוקולד צ'יפס, וכאשר M שווה ל-0 אין שוקולד צ'יפס. כעת נראה את ארבעת המצבים הקיימים. מצב שבו M שווה ל-1 ו-R שווה ל-0 הוא מצב של דף שבו רק שוקולד צ'יפס. מצב של M שווה ל-0 ו-R שווה ל-1 הוא מצב של דף שבו רק עוגיה. מצב של M שווה ל-0 ו-R שווה ל-0 הוא מצב של דף ריק. מצב של M שווה ל-1 ו-R שווה ל-1 הוא עוגיית שוקולד צ'יפס. כן, התחילו משם. נועה מזמינה את שמעון למשחקי המונדיאל. היי, בוא תצטרף. מה מצב, אחי? מה העניינים? נועה מכינה לה ולשמעון קפה ועוגיות. במערכת יש שעון פנימי שבאינטרוול זמן מסוים ניגש לקערה ומאפס את כל שדות ה-R עבור כל תבנית. התנור מדמה את ה-R דיסק וקערת העוגיות את הזיכרון הפיזי. נועה מפתה עוגיית שוקולד צ'יפס חדשה, אשר מדמה מצב של 1-1, וברצונה להוסיפה לקערת העוגיות. הקערה מלאה, ובשביל להכניס את העוגייה החדשה, יש צורך לסרוק את הקערה ולהוציא אחת אחרת. מבין ארבעת המצבים, נבחר להחליפה בתבנית הריקה שמדמה מצב של 0-0. כשתגיע עוגייה נוספת, נבחר להוציא את התבנית של השוקולד צ'יפס. בלבד שהיא מצב של 0-1, ובמידה ותגיע עוגייה נוספת, נוציא את התבנית של העוגייה בלבד, אשר מדמה מצב של 1-0. בסיום אינטרוול הזמן, המערכת מאפסת את כל שדות ה-R בתבניות שבקערה.